אנחנו ממשיכים עם הסרט רם טרופי שלימד את העולם שיעור חשוב, נתן טיפ שכל אחד צריך לזכור. Never go full retard. בדיוק, בדיוק, כולם יודעים. Everybody knows you never go full retard. כן, עכשיו בואו נדבר על אמיר אוחנה. רצינות, אמיר אוחנה, שר המשפטים החדש, באחת וחצי בצהריים מושבט על התפקיד, ובאותו יום, בשמונה בערב, כבר הראו אותך אומר בראיון לחדשות. אז אתה אומר שגם אם בגץ פוסק, במקרים מסוימים, שר המשפטים החדש של מדינת ישראל אומר, לא חייבים לשמור, לקיים את ההחלטות של בגץ. אני אומר שהשיקול העליון צריך להיות שמירת חיי האזרחים. כן, אני אומר זה. קאט, בוא נעשה את זה שוב הפעם עם לחשוב, אוקיי? לא חייבים לקיים את ההחלטות של בגץ. שר המשפטים, ביום הראשון שלו בתפקיד, נכנס בבית המשפט העליון. זה טיפ שביבי נתן לו. על היום הראשון תבדוק מי הכי חזק, ומול כולם תדקור אותו. ביבי רואה הרבה סרטי כלא לאחרונה, לא ברור למה. אמרתי את זה גם לבן שלי בכניסה שלו לגן. אתם מבינים? אתם מבינים מה קרה פה, כן? אמיר אוחנה, חבר הכנסת זוטר, מקום 19 ברשימת הליכוד, ביבי הקפיץ אותו לתפקיד הכל כך חשוב של שר המשפטים, כי כבר שנים הוא מלקק... כבר שנים הוא מפגין נאמנות לביבי. הוא הולך אחריו באש ובמים, כלומר בסיגרים ובצוללות. תראו, זה רק חלק קטן מהדברים שהוא אמר. חקירות נתניהו הן רדיפה, חתירה תחת עיקרון השוויון. הציבור הוא הריבון ולא חבורה קטנה של שופטים. הרשות השופטת היא הכי פחות דמוקרטית, גם על שרה הוא מגן כמובן. ואם אוחנה כל כך אוהב את ביבי, מוכן בשבילו לתקוף ככה את מערכת המשפט ושלטון החוק. ביבי מינה אותו לשר המשפטים. ברצינות, ביבי, זה טריק כל כך מלוכלך שאני לא מבין איך שרה הרשתה לך להכניס אותו הביתה. מצד שני, זה גם טריק זול, אז... אבל מה הבעיה האמיתית עם המינוי הזה, ביבי? מה למדנו? Never go full retard. בדיוק, בדיוק. הלכת צעד אחד רחוק מדי, ביבי. אוחנה הוא זוטר מדי, הכל שקוף מדי. על הצעד הראשון הוא אומר שלא חייבים לקיים את החלטות בגץ. מעניין למה? נגד מי בגץ עלול להכריע בקרוב? לא חייבים לקבל את החלטות בגץ. תוך יום נשיאת בית המשפט העליון הסבירה איזו שטות. הוא אמר, היועץ המשפטי לממשלה הצטרף, כל אחד הבין את הנזק ואת הטריק השקוף, אפילו מי ששונא את בגץ נאלץ לצאת להגנתו. תראו, נתניהו על דברי השר אוחנה, החלטות בית המשפט מחייבות את כולם. כל העסק התפוצץ לביבי בפרצוף, אבל מי כאן כדי לעזור לביבי, אורנה? צריך מישהו שיעזור? הנה מה שנעשה. המזל של ביבי הוא שחוץ מאוחנה, יש בליכוד גם את מירי רגב והקוניס וירדן וביטן וזוהר וגלנט ואמסלם. בליכוד הם לא עובדים על איכות, עובדים על כמות. יש מספיק לתקנים שאפשר למנות, ובמקום שיעשו את העבודה שלהם לטובתנו האזרחי, הם יקופפו כל דבר כדי להציל את ביבי. רק מה? למנות לשר משפטים מישהו שיציל את ביבי מהמשפטים, זה to go full retard. צריך לעשות את זה יותר אלגנטי. בואו נראה לביבי ולחבורה שלו איך אפשר להציל את ביבי, למנוע ממנו להיכנס לכלא ממשרדים אחרים, מתפקידים אחרים. שר התחבורה, כן. הוא צריך לדרוש מהשופטים שישמשו דוגמה ויגיעו לבית המשפט ברכבת. וככה די בטוח שביום הכרעת הדין נגלה שדווקא אין שופטים בירושלים. אם ממש צריכים, אז כרגע יש כמה שופטים בבית ינאי ואחד תקוע בסבידור מרכז. סבידור. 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 המשפט ברכבת, רק צריך ששר התחבורה ישיר את הכל כרגיל והוא לא יגיע. שר האנרגיה והמים. הוא יכול להסיט את המוביל הארצי למחסן הראיות של המשטרה, וככה כל הראיות יוצפו במים ואי אפשר יהיה להשתמש בהם, וכשהמשטרה תתלונן, ביבי יכול לענות, אוי, איזה חבל שאתם לא מכירים אף אחד שיתעקש לקנות צוללות. באמת, באסה לכולם. סגן שר הבריאות, יעקב ליצמן, יכול בשנייה לבטל לביבי את המשפט, רק צריך שביבי ייגע בשניים, שלושה ילדים, וליצמן לסדר. שר התרבות הוא יכול להגדיר את בית המשפט כספרייה. ואז, על פי חוק, כל פעם שהשופטים ירצו להקריא את פסק הדין, כולם יגידו, זה ספרייה פה, מה יש לך? עכשיו, זה יעבוד יופי עד שדוד ביטן ייכנס ויגיד, פה זה הספרייה החדשה, תעשי לי קצר. קיץ או לא קיץ? שר הפנים יכול...
יכול לשנות לכל האנשים במדינה את השם לבנימין נתניהו. עכשיו לך תשפוט 8 מיליון איש. לך תשים בכלא 8 מיליון איש. מי שמור עליהם? שר הפנים הביע התנצלות הערב על דליפת פרטיהם האישיים של 3 עדי מדינה. שמם, כתובתם, חשבון הבנק שלהם ותאריך פטירתם. שר הביטחון יכול לעשות טיפה, באמת, הוא יכול להפסיד במלחמה הבאה, ואז לא תהיה מדינה. אין מדינה, אין עדי מדינה, וזהו, סיימנו את הסיפור. שר המדע יכול לבטל את הגרביטציה, וככה ביבי לא יכול לעמוד למשפט. אני לא יכול. אני מנסה, אני לא יכול. אני חושב שאופיר אקוניס עכשיו בבית בודק מה זה גרביטציה ואיך מבטלים את זה. שר החלל, אופיר אקוניס, הוא יכול לסדר שבראשית 2, במקום לקחת איתה לחלל את כל הנייר כסף הזה, היא תיקח איתה לחלל זכוכית מגדלת ענקית. ואז רק צריך להציב את הזכוכית מגדלת במסלול בין השמש לבית המשפט. תשים סתם נמלה להתחלה. שר האוצר יכול לעזור לביבי להעלים ראיות. הוא פשוט יזרוק אותן לתוך החור השחור הענק שהוא עשה בתקציב. שלום לך, אמר כחלון. אוקיי, אז יש שתי עובדות ידועות. האחת היא ששר החקלאות הוא שולט בכל החיות, זה ידוע. והשנייה, שכל זוג חיות אחת על השנייה בתוך מעיל, הן נראות כמו בן אדם. זה כל דברים ידועים, אני לא רוצה... לא צריך להתחיל מאפס, אנשים יודעים את זה. כן, אני יודעת. עכשיו, כל מה שנשאר לשר החקלאות הוא לשבת ולהתרווח בזמן שהשופט הנכבד, זוג דביבונים זה על זה, יזכה. משרד החינוך, הוא צריך לדאוג שביום של הכרעת הדין במשפט הגדול של ביבי, בכל בתי הספר, בכל הכיתות בו זמנית, ידברו על אסתר חיות. 2 מיליון תלמידים רק מדברים שעות על אסתר חיות. אז אין מצב שהיא תצליח להקריא את פסק הדין, כי ידוע שאם מדברים עליך איפשהו, אתה לא מפסיק לגהק. אוקיי, זה מספיק. הנקודה ברורה. ביבי ממנה את אמיר אוחנה לשר המשפטים כדי שזה ילך פול ריטה. וביבי יוכל אחר כך להסתייג ולצאת המבוגר האחראי ולהרדים את המערכת שהיא תהיה רגועה. אבל אל תקני את זה, אסתר חיות, אל תקני את זה. אחרי כל כך הרבה שעות עם להב 433, ביבי פשוט למד את התרגיל של החוקר הטוב והחוקר הרע.